שלום, כאן חנוך מסול, לימודי אינדיזיין אונליין אחד על אחד והדרכה אישית. אנחנו בית ספר שמלמד אונליין, מהבית, סטודנטים עם אפשרות של המורה להתחבר אליכם למחשב, לעבוד לכם על המחשב, לדבר איתכם מיקרופון ואוזניות, קורסים אישיים והדרכה אישית, מורים מקסימים וסבלניים. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן זה למה אתכם לתת לכם טיפ קטן בתוכנת האינדיזיין, איך אני יכול להכניס תמונה לתוך עיגול, ובואו נראה. זה סגנון של מסכות כמו בתוכנת הפוטושופו, אילו, סוטו רק טיפה פה, זה עובד בצורה אה, קצת אחרת. אז קודם כל אני אבוא לכלים, פה יש לי פה ריבוע עיגול, אפשר לעשות גם כלים עם אה, צורות עם כלי הנקודות. אני אעשה כאן עיגול, שבעצם מתחום את האזור שאני בעצם רוצה שהתמונה תהיה. לאחר מכן עם החץ השחור אני אסמן את התמונה שלי ואני אגיד לו כאן אדיט וקאט גזור. לאחר מכן אני אסמן את העיגול ואני אגיד לו כאן אדיט ופייסט into. אז פה בעצם כבר הכנסתי תמונה לתוך עיגול. בואו נעשה כאן משהו אחר, נעשה כאן איזשהו כוכב, נלך פה לכלי הפוליגן, טול, נקליק פעם אחת על הקובץ ואז יפתח לי בעצם איזשהו תיבת שיחה. הקלקתי על הפוליגן, הקלקתי על uh, הקובץ ואז קיבלתי פה את האפשרות להתאים נתונים. בואו ניתן פה 65, ניתן כאן גם כן 65 במילימטרים, ניתן פה number of side, נגיד ניתן כאן 10, וסטארט inside כדי לקבל לו את הכוכב, ניתן לו כאן 60, 50, 40 מכר שאיזשהו ערך מספרי. אז קיבלתי את הכוכב שלי ואני אשים אותו איפה שאני רוצה. אני יכול להגדיל אותו קצת עם כלי הפריטרנספורם או ה-E או עם החץ השחור שזה גם אפשרות ואני אגדיל את זה בצורה כזאתי. לאחר מכן את אותו המתכון שעשינו קודם, נסמן עם החץ השחור את התמונה ונגיד כאן אדיט וקאט. לאחר מכן נסמן את הכוכב שלנו ונגיד לו כאן Edit ו-Paste Into. אז הנה זה בעצם הדבר הראשון וזה בעצם הדבר השני. בואו ניתן לכם עוד טיפ קטן כדי שנשדרג את העיצוב שלנו. כמובן שבתוכנת אינדיזיין פחות מאבדים תמונות פחות מעצבים, אבל אם אתם כבר פה ולא רוצים להפעיל את תוכנת הפוטושופ אז באמת יש לכם את האפשרות לעשות את זה בתוכנת האינדיזיין. אז אני אסמן אפילו את שני האלמנטים שלי ואני אלך כאן ל-object, אני אלך כאן לאפקט, ובואו ניתן לו כאן הצללה כגון הדרופ-שאדו. הדרופ שדו בעצם מביא לנו כאן הצללה של האלמנט כמו איזשהו אפקט שחור מתחת. אנחנו יכולים ללחוץ כאן על ה ואז אנחנו רואים שהוא כבר הפעיל לי את ההצללה. אני יכול לשחק פה עם הכיוון והמרחק או כמה בעצם אני רוצה שזה ייתן לי באיזשהו שייד מסוים ובסוף אני מאשר אוקיי. אז הנה הגענו לדבר הזה. כמובן שאני יכול לראות איך זה יצא בהדפסה. אני הולך כאן לסקרן מוד ואני אומר לו כאן preview. ואז בעצם אני רואה את האפקט שלי. אז זהו, אתם מוזמנים לצפות בעוד סרטונים, בעוד טיפים, באתר של סולו לימודי אינדיזיין, יש לכם המון טיפים וטריקים, להזמין אולי קורס בצורה אישית, פרטנית עם מורה שמחובר אליכם למחשב, יש לכם קישור מתחת לסרטון, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, שיהיה לכם שבוע.